שהרבי כותב את היום בספי בטבת, בכ"ה בטבת, בשנה שהרבי כתב את היום יום, כ"ה בטבת היה בשבת. אז רבי כותב, דבר ראשון, יש לזה שבת, כ"ה בטבת, זה שבת מברכים חודש שבט. אז כפי מנהג חב"ד, אומרים את כל התהילים לפני התפילה, בהשכמה אם אפשר. היום? לא, אני מדבר על שבת הזו. אה, שבת. וגם יום שבת מברכים, יש פה יום התוועדות אחרי התפילה. הרבי כותב שההפטרה של השבת לפי מנהג אשכנז, הבאים ישרש. ואחרי זה הרבי כותב על יציאת מצרים. מה זה יציאת מצרים? היציאה ממצרים וגבולות. והחסידות היא כדי לצאת ממצרים והגבולות של העולם. זה בעצם המשך למה שלמדנו אתמול בקשר ל... בקשר למה זה מה זה החסידות. אז הרבי כותב שיציאת מצרים לפי החסידות זה לצאת מהמצרים והגבולות של העולם. יש הבדל, יציאת מצרים באורגנל הוא עניין של שבירה ועזיבה, ולכן כשעם ישראל יצאו ממצרים הם יצאו ממצרים. היציאת מצרים החסידית היא בירור ותיקון. זה לא יוצא אלא היציאה, אתה לוקח את הדבר, היציאה מהמצרים והגבולות של העולם, אבל בתוך העולם, אתה נשאר בעולם ואומר, הגבול הוא לא בשבילי. אתה יכול לצאת מהמגבל, תצא מהקופסה מה שנקרא. זאת אומרת, כשנמצאים בעולם, צריך להיות במצב של יציאה מהמצר והגבול. אתה נמצא בעולם, אתה לא עוזב, עם ישראל כשיצאו ממצרים עזבו את מצרים, פה אתה לא עוזב את מצרים, אתה נמצא בתוך העולם, צריך להיות במצב של יציאה מהמצר וגבול של העולם, להסתיר את המצר וגבול, ולחוש את האמת, להרגיש את האמת שהעולם בעצמו הוא באמת טוב, הוא לא מוגבל, כמו שהוא ברצונו יתברך, וזה על ידי עבודת החסידות. אז החסידות, איך שהמשכנו, למדנו אתמול, כשהצמח צדק, כשהאדמו"ר המהר"ש שאל את הצמח צדק, מה רצה האדמו"ר הזקן בחסידות, אז החסידות דורשת שבעצם תיקח את העולם, ותהפוך אותו, אתה יודע, שהוא לא מוגבל, שהוא לא רע, הוא בעצם טוב. רק מה, אנחנו צריכים לגלות את הטוב שבו. זה הרעיון שהרבי ממשיך ביום יום את ההמשך של מה שקראנו אתמול בשאלה של האדמו"ר המהר"ש, מה זה החסידות. בהלכה, אנחנו בתפילת העמידה, ואתמול דיברנו על שאסור לנו להפסיק, איך הגמרא, המשנה אומרת, אפילו נחש כרוך לרגלו ועם המלך, אז צריך אסור לו, צריך להתרכז בתפילה. עכשיו, אחרי התפילה, סיימנו את התפילה, הגענו לעושה שלום. לאחר שסיים את תפילתו, אז הוא פוסע שלוש פסיעות, הולך שלוש פסיעות אחורה. דיברנו קודם על השלוש פסיעות קדימה, באחד השיעורים הקודמים. עכשיו אנחנו אומרים על שלוש פסיעות שהוא הולך פסיעות אחורה אחרי התפילה, ולא יחזור למקומו מיד, הוא לא פוסע שלוש פסיעות וישר חוזר חזרה. שאם יחזור למקומו מיד, הרי זה דומה לתלמיד שנפטר מרבו, הוא פוסע לאחוריו וחוזר מיד. שזה בסופו מוכיח על תחילתו שלא פסע לאחור כדי להיפטר ממנו. הוא פשוט הלך לאחור לא בגלל שהוא מכבד אותו, אלא יאללה, ברור שפטרנו מה שנקרא. לכן צריך לחכות. אם הדבר אפשרי, בקלות, ימתין לכתחילה שרגליו צמודות, כמו שהיה בתפילה, עד שיגיע השליח ציבור לקדושה. ואז,
הוא מראה שחוזר, למה הוא חוזר? בשביל הקדושה. עכשיו הוא צריך לקדושה, אז הוא חוזר למקום שהתפלל בו. אבל אם הדבר אינו מתאפשר בקלות, למשל יש בתי כנסת שיש הרבה אנשים, או שכל מיני סיבות אחרות שהוא לא יכול, לפחות ימתין עד שיתחיל השליח ציבור את חזרתו. אבל אם, למשל, הוא עשה עושה שלום באמצע, לא, החזן לא חיכה לו שיסיים את התפילה. הוא עושה שלום באמצע שלוש הברכות הראשונות, לפני עכשיו הוא עשה עושה שלום, אחרי זה הוא עדיין, והחזן הגיע לנקדיש, הוא חוזר מיד, זה לא יצריך להמתין. כי הוא חזרה מיד, שהוא חוזר זה בשביל הקדושה, הוא מראה שזה לא חזרה בגלל שהוא רוצה להיפטר, אלא בגלל הקדושה. זה בציבור. מה קורה שבן אדם מתפלל יחיד? אז לאחר שסיים תפילתו פוסע שלוש פסיעות. עליו להמתין לכתחילה שיעור של זמן שלוקח לחזן להתחיל. אם הוא לא יכול לחכות את הזמן הזה, כמה שהחזן לוקח עד שיתחיל, אז לפחות יחזור שלוש פסיעות, יחכה את הזמן שלוקח לו לעבור 4 אמות, שזה 2 מטר, כמה זמן לוקח לו להליכה של 2 מטר, והוא חוזר. בתפילה אנחנו בקורבן חדש, הרי אנחנו באיזה מקומם של זבחים. אז יש קורבן שנקרא, עד עכשיו דיברנו על חטאות, עכשיו אנחנו אומרים קורבן עולה. אז קורבן עולה, הוא קודש קודשים, ההגדרה שלו עדיין בקדושה של הקודש קודשים, ושחיטתה בצפון, כמו ששאר הקורבן שלמדנו על עכשיו, וקיבול דומה בכלי שרת בצפון. ודמת היום שני מתנות. עכשיו פה, בהזיה שאנחנו אמרנו עליו בכבש, וכשהוא מזה את הדם, היה מזה בקורבן הקודם למדנו, על 4 קרנות המזבח, פה זה מתנות בשתי קרנות, הוא רק לא הולך לשני קרנות, אבל הוא תונה, שני קרנות שאין 4. הוא מזה על על הקרן, מזרחית צפונית, אבל שזה יהיה בפינה, ואז הוא בעצם תפס את הצפונית ואת המזרחית, ואחרי זה הוא מזה גם כן דרומית מערבית, אז זה בעצם הוא עשה 2 הזיות, אבל בעצם הוא תפס 4 פינות, שן 4. ולמרות שהעולה משרפת כולה, כולה, לא נשאר שום דבר על הכהנים, לא נשאר. עולה כולה, לכן נקראת שם עולה, תונה הפשט וניתוח, וכליל לאישים. זאת אומרת, הוא בעצם צריך לעשות, להוריד את האור ממנה, ולחלק את החלקים של הכבש, וללות אותם אחד אחרי השני. למרות שאתה יכול לקחת את כל הזה, הרי לא נשאר שום דבר לבן אדם, אז קח את הכל איכשהו, סוף אותה למזבח וזהו, לא. אומרת, את העבודה שלך, של האיברים ושל האור וכל זה, צריך כן לעשות. שלום, יום טוב, תודה טובות.